היי, שמי מלי ואני מעצבת. חיפשתי הרבה זמן לעשות לי מטבח. הסתובבתי, ראיתי מלא מטבחים. משהו תפס אותי באמינות, ביושר, ביופי, בהדר, זהו, החלטתי משהו בפנים, זהו, זה המטבח שלי. ישבתי עם אלכס, ישבתי עם מאיה, על הבחירה של השלדיות, של הצבע. קיבלתי מכולם איזה חיבוק כזה ענק שאני בביטחון יודעת מה הולך לצאת. כאילו אני חלמתי על משהו והם שיקפו את זה, הם הביאו את זה למציאות. באמת. זה מעבר לחלומות שלי אפילו. לגמרי. חבריי, אדריכלים מעצבים, באים לפה ורואים את הדבר הזה, הם פעורי פה, מתפעמים מהיופי. אין כמו פשטות, פשוט אני ממליצה בחום, ושווה כל אגורה.